איתנו, אני והחבר שלי, עכשיו עברתי דירה. מה אתם אומרים על הלוק החדש שלי? אני יפה? תודה. היום יוצאים, תתלבשי. אוקיי, אז נלך לת... אוי! את אבא שלה? לא. את אמא שלה? אני נראית לכם. אוקיי. לאחר מלא זמן. אז אנחנו בחרנו לאמץ את התינוקת הזאת, כיוון שאין לה משפחה. זה שלי! זה שלי. אוקיי, אז יאללה, נצא. מזל שחשבנו שנצפה לתינוקת, אבל בסוף זה לא הצליח. מה אתה עושה? זה שלי! עכשיו גם שלה. אז כאילו לא הצלחתי לגוד בהיריון, וממש התבאסנו, כי רצינו תינוקת, לא כוללת ג'ניפר. אוף! אז אולי לה נקרא מריה. סבבה. היי מריה. זה חמוד די. אז סוף סוף, טוב, לפחות יש לנו תינוקת מעומד. שונאת אתכם. אני מבינה, את יכולה לשנות עד הבוקר. את לא מאיימת עלינו. אתה תוכל לשמור שני על מריה? יש לי פיפי בורח. סנאת את התינוקת הזה. מה זה? אני מאוד כועסת. מאוד כועסת. את מרותקת? לא, לא, בבקשה. אין שום בבקשה ושום חנינה, את לא תקבלי. מסכנה קטנה. טוב, לפחות ג'ניפר לא תציק לך יותר. ומעניין למה לא הוספנו כיסא תינוק, אבל סבבה. אם ג'ניפר לא רואה, אז זה יהיה גם המקבוקים שלך. בכלל, היא לא יודעת שאת שותה מהם. יפה שלי. ממי, בוא נולד. לא, לא הצלחתי. אם את לא בהיריון, אז מי זאת? אימצנו אותה גם כן. מצאנו אותה ברחוב ואף אחד לא היה איתה. אוקיי, אז אני אבא החדש שלה. קדימה. מה עם ג'ניפר? הקנאית? היא כמעט פרקה אותה. אוי. מסכנה קטנה. ג'ניפר, אני מצטערת, אני ילדה רע. לא, לא, אל תחשבי ככה. ג'ניפר, למה? למה אימצתם אותה? היא גם מכוערת. לא לדבר ככה אל מריה הקטנה. ג'ניפר, אני יודע שאת כועסת, אבל זה לא סיבה. כן, ואמא ילדה אותי? לא. בואי לא. מיה לא ילדה אותך. אני לא. אז מה? גם את מאומצת. חברים, זוכרים את התינוקת שהייתה איתנו כל הזמן בסרטונים? זאת היא, ג'ניפר. מה? למה עשיתם את זה? מה עשיתם? תינוקת! אוי, לא, לא, לא. ג'ניפר, את התיק שלך? את שלה. אוקיי. מה זה? אוקיי. ג'ניפר, עדיף שאני אקח את שלך. לא! אין ברירה. מה אני עושה? אני בלחת. מיה, מיה, תנשמי. לא למר מיה, מיה. סליחה. ג'ניפר, אין לנו זמן, צריך לרוץ ולבדוק את התינוקת.
יש כאן ערכת רפואה. שבי רגע. דימה, אוקיי, נשים אותה כאן. מריה הקטנה. ג'ניפר, כדאי לך ש... אני רוצה לראות. אוקיי. היית פעם רופא? בטח. הייתי פעם בהחלט רופא. אוי לא, מסכנה קטנה, היא ממש לא מרגישה טוב. טוב, היא כנראה חולה קצת. לא. אוקיי. ג'ניפר... או, סליחה, אני מתבלבל, הייתם דומות. מה? מה? שזרקו אותי! הייתה לי אחות קטנה! אם אנחנו כאלה דומות, אז רוב הסיכויים שזאת היא. אולי זאת היא, ויש מצב שגם היא לא. זאת היא, זאת היא, זאת היא! זאת היא! באמת! רגע. למה את לא מאמינה לי? לא, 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 לא שאני לא מאמינה. בבקשה. אוקיי, ניתן לי קדימה, יאללה. לוקחים את התינוקת. נביא עגלה. קדימה. אני אשאר כאן. אני שינה. יואו חבר'ה, אני משועממת לאללה באמת, אני לא צוחקת. קדימה חבר'ה, פונים בטלפון ונבדוק את הצופים. מה זה, איך תוכל? אין שינתי דמות. או, והיום הפעמון הולך ל... ליה! אז רוצים צבע שיער מיוחד? שנייה, אני מביאה. איפה זה בארון הזה? טוב, אני אצטרך ללכת לקנות אותו. זה כל הבסטי. זאת הדל עם הכתר. הראשונה ביוטיוב, יש לי אחרת באמיתי. יאללה. בבקשה, אני רוצה צבע שיער מיוחד. איזה? ניאון. אוקיי. לא, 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 לא לגזור. אוקיי, אוקיי. שים לך תרסיס על השיער עכשיו. את צריכה... יאללה. כזה? וואו! אני נראית פשוט מוש. למה? אין בעיה. נו חבר'ה, ראיתם משיער נאון. שנייה, אני מורידה את הקשר. מה אתם אומרים עליי? אני יפה? ממש לא בא לי גם. סליחה. או, וואו. שכחתי את הצבע. בדרך, שנייה, אני בודק על השיער של עצמי. קדימה נעשה ככה קצת. אז חברים, בהתחלה זה היה סתם שיער כחול ולא שווה. אבל עכשיו זה הנאון הזה שכל כך רציתי, אימא לה. הייתי בזה יפה. די, עזבי. את עזוב. אז הנה. יצאתי מהבית. אפשר גם. מה אפשר גם? זה כמו שלה, הנה, אאוץ'. כדאי לך לחנך טוב. סליחה, סליחה, אני לא ידעתי.
תעיז לעשות לי כזה משהו, שתיכם. אני צריכה קצת כסף. לשלוח לבת שלי כיום, לא יודעת. אז אני אמא מאמצת לשתי ילדות בעצם. אפשר גם לנסות. אז זה היה סרטון להיום, חברים. מקווה שנהנתם, ואל תשכחו לעשות לייק ולהירשם למנוי. אוהבת.